היי, אז אנחנו רוצה להראות לכם פה דוגמה להכנסה של דיווח של פגם. שתראו את התהליך, לוקח הרבה מאוד זמן. אז יש לי פה כבר רשימה של פגמים שהכנסתי. אני מוסיף עוד אחד, חץ על הפלוס, יורד למטה, כל פעם צריך לגלול למטה, למצוא את זה החדש. כאן יש לי רשימה של כל הרכיבים, יש לי פה 170 רכיבים. עכשיו אני רוצה את זה, טבלת המסעה. אוקיי, אז בואו נמצא את זה. טבלת המסעה. אני מאוד לא ברור. אני מפתח 3. גם 2, 5, 3D. גם 2, 5, 3D. אני אפילו עושה copy paste ולא כותב. מוסיף תמונות. בואו נראה. יש לי פה את זה 2093, 2092. אוקיי, יש לי כמה. עוד 2194. יש לי פה מעל ל-500 תמונות. שתיים, 1, 8, 0. 2, 1, 8, 0. אוקיי, העליתי, נעשה שמירה. זהו. זה היה פגם אחד מתוך 500.